פנחס דוידוביץ', אני גר בירושלים וזכיתי להיות במחיצתו של המקובל האלוקי, הצדיק הגדול המלומד בניסים, שרק שמו מעורר חרדה וצמרמורת. הניסים והנפלאות שראו אצלו אין לתאר ואין לשער, לא תספיק היריעה והזמן לדבר, אבל זכיתי שאני שולח לכם את הבקבוק של המים הקדושים שמסוגלים לישועות ולניסים שקיבלתי ממנו בביקורי אצלו בשבט בשנת תש"מ לפני 33 שנים. בדרך אגב, אני מעולם לא הוצאתי את הבקבוק הקדוש הזה מביתי, מעולם. השתמשתי בו מדי פעם כמו שאומר לכם, וראיתי ניסים ונפלאות, אבל בגלל רצוני העז לעזור לקופה במגבית קמחא דפסחא, להשתתף במצווה הגדולה, יצאתי מגדרי ואיך אומרים, באופן מיוחד שלחתי אליכם את הבקבוק עם המים הקדושים מהבבא סאלי זכר צדיק וקדוש לברכה, זכותו תגן עלינו. אני רק אספר לכם על הביקור שהיה בשנת תש"מ בשבט שהייתי אצלו. באתי לבקש ברכה להיפקד בזרע של קיימה. בני הבכור ישראל, הרב ישראל, שגם עוסק במגבית, עדיין לא נולד, ואני הייתי 3 שנים אחרי הנישואים, ובאתי לבקש ברכה להיפקד בזרע של קיימה. נסעתי עם יהודי בשם יוסף הרוש, נהג טקסי שהיה גר בקריית משה, והוא אמר לי שהוא גם היה נהגו של הבבא סאלי. סיפר לי המון סיפורים שהזמן עכשיו לא מספיק לספר. והגענו לנתיבות, נכנסתי לביתו של הרב בבא סאלי, זה היה לפני הצהריים, הוא היה אחרי תפילה ולימוד אחרי תפילת שחרית. הוא ישב על כורסה, מעל הרצפה, כורסה, היה לו את הג'לביה הלבנה, ולידו היה כזה שרפרף, היו שם, אני זוכר, קרקרים עם חתיכות פרוסות של ביצה קשה. והוא אמר לי לאכול, להגיד ברכה. והצדיק השמה שלו, הרב פאסי, זכר צדיק לברכה, נפטר לפני כמה שנים, הוא אמר לי, תאכל, זה מסוגל לישועה. אכלתי, ברכתי, אכלתי. ואמרתי לו שאני באתי לבקש ברכה להיפקד בזרע של קיימה. אמר הצדיק, המלובן הקדוש, רבי ישראל אבוחצירא, תביא בקבוק ערק, ניתן לו לשתות. ואז הוא פותח בקבוק ערק, ואני מתפלא, הוא מביא כוס גדולה, משהו כמו כוס של בירה גדולה, ומתחיל למזוג את הכוס, ואני מסתכל, אני חרד בצמרמורת, מה אני עושה? אני שותה ערק, טיפה, 5 cc, אני נהיה אדום, וכאבי ראש, חרחורת, שיכור לגמרי, מה אני עושה עכשיו? והגבאי מוזג את הכוס, כוס גבוהה של בירה, כבודו יגיד ברכה וישתה. אני נעמד, הוא אומר לו, תגיד לרב, מחילה מכבוד הרב, מחילה, אני לא, כבוד הרב לא יכול לסרב, אני לא יכול, כזה כוס באחוז פיקוח נפש, לא יכול, לא שייך, אפילו כוס קטנה של 5 cc עושה אותי ככה, איך אתם קוראים לזה מסטול, אני לא יכול, משתכר. אז הוא אומר לו, הוא דיבר עם הרב במרוקאית, הוא אומר לו באוזן, הוא אומר שהוא לא יכול לשתות, הוא מבקש סליחה, מחילה מכבוד הרב, הוא לא יכול לשתות כי הוא לא רגיל, ערק זה עושה אותו לא טוב, זה עושה לו בחילות והקור נהיה אדום, איך ישתה כזה כוס גדולה? הוא אמר לכם כוס, נכנס שם בקבוק בירה קטנה שלמה. אני ראיתי בקבוק, חצי בקבוק נכנס שם. אז הרב בבא סאלי ככה מרים את העיניים הקדושות ככה, מסתכל עליי, עושה עומד ככה, ככה, עד לא ישכח את התנועה, והוא אומר לו במרוקאית, הוא רוצה ישועה? ישתה יהיה לו ישועה. ואני אומר ברכה שהכל נהיה בדברו, אני אומר לכם, שתיתי מי עדן. הכנסתי בכוס, חצי בקבוק ערק עם כוס לתוך הפה, כמו שאתם שותים מי עדן. ואני אומר לרב בבא סאלי, לך, הוא מחייך אליי, כאילו, בסדר, עברת את זה, מי עדן כוס שלמה, ואני רואה חצי בקבוק ערק מונח. השתבח שמו הבורא יתברך, שזיכרנו כאלה צדיקים מלא אדמות, כמלאכי עליון, ואני הייתי שם. אחרי זה אמר לי, בעזרת יהיה לך ישועה, קח את הבקבוק הזה, לך למטבח, זה הבקבוק שאתם תראו, אני אותו פה, שלחתי אותו לחיפה,
אז זה הבקבוק, קח אותו, תמלא שהמים, הרבנית תמלא מים, ואמר לי, תשתה כל פעם אתה והרבנית תפקדו בישועה. אחרי זה הוא אומר לי, אל תחשוב שהבקבוק מים שלי זה מים אחרים, המים שלך. כשאדם אומר שהכל נהיה בדברו, והוא מאמין באמונה שלמה, שהכל נעשה בידי הקדוש ברוך הוא, הכל הקדוש ברוך הוא עושה בעולם, ואז באה ישועה. תשתה מהמים וכל פעם תכוון בברכה שהכל נהיה בדברו, הכל הקדוש ברוך הוא ישתבח שמה עושה, תזכה לישועה. ועושים בבא סאלי, תשתו כל פעם אתה ואשתך, תתפקדו בזרע שקיימה, שעורר לי ביד, שיגיע שליש בקבוק, תמיד תוסיף מים ויהיה ברכה. ואני אומר לכם רבותיי, מהיום הבקבוק הזה נמצא אצלי, אני ראיתי הרבה אישות בבית שלי, ילדים קטנים היו חולים, חום גבוה שלא ירד, הייתי מורח להם על המצח, הייתי שותה בעצמי, ראיתי ישועות גדולות ונפלאות. השתבח שמו, הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו בדור בצדיקים כאלה גדולים, מלאכי אלוקים. וגם ידוע, כתוב בספרי קבלה, בספרי חסידות וקבלה ומקובלים, שהצדיק יש לו כוח להשפיע קדושה מחלקו גם על הדומם. כמו ידוע פרתו של רבי פנחס בן יאיר, לא הייתה אוכלת לו מוסר, פרה. למה? הקדושה השפיעה עליה. היה אמורה אחת שהבהמה לא הייתה עובדת בשבת, מכר אותה לגוי, גם לא עבדה. אמר לה, עכשיו את בהמה של גוי, תעבדי. היא עבדה. הבהמה, הקדושת השבת של התנא של המורה נכנס בה. רבותיי, הקדושה של המים האלה של הבבא סאלי, שאני ראיתי ישועות, תלווה אתכם. סתם בבית להכניס, אני מחזיק את זה בבית, לא הוצאתי את זה מהבית. מים שהיו ביד של הבבא סאלי, לקח אותם, הקדוש בבא סאלי מלאך אלוקים, החזיק אותם, אלה מים שמסגולים לישועה ולהצלחה, ובמיוחד מצווה גוררת מצווה, שהמים האלה בעזרת השם, אחרי 33 שנים, שאני פעם ראשונה מוציא את זה מהבית שלי, מתשמ"ע עד ע"ג, ודאי מצוות הצדקה תגרור עוד מצוות, תגרור עוד ישועות, בעזרת השם. אני רק רוצה ברשותכם לספר לכם עוד סיפור אחד ששמעתי מפי בעל המעשה. זה היהודי שגר היום בלייקפוד, שהוא רב גדול שם בישיבה, קוראים לו הרב המויאל. הוא סיפר לי מעשה בדידו, יש לי הרבה מעשים על הבבא סאלי, תזמינו אותי פעם לספר לכם, אבל זה מעשה ששמעתי בעל המעשה גם כמי שנוגע לשתיית ערק אצל הבבא סאלי. הוא היה גר במרוקו בתור ילד בן 9, היום הוא מגיד שיעור בישיבת לייקפוד באמריקה. אצל הרב הבבא סאלי בעיר תפילת היו באים בחול המועד סוכות להגיד לו חג שמח בסוכה שלו, והיה סוכה גדולה. הרב הבבא סאלי היה יושב על שולחן, ראש השולחן, לידו ישבו שני גבאים, והיה מוזג ערק, מוזג כוסות ערק, אומרים לחיים, מתברכים והולכים. ככה שורה של אנשים הולכת לפניו, חג שמח והולכים. היו שם סדרנים שממונים שאף אחד לא יתעכב, אין להתעכב, להזכיר לחיים, חג שמח והולכים. טוב, הולכים שורה, והולכים, כל האנשים, אלפי אנשים באים, זורמים, זה לקח כמעט שעה או חצי שעה, אי אפשר להתעכב. אמר האבא של הרב מויאל, אמר ילד קטן, תשמע, אתה ילד קטן, תתחבא מתחת לשולחן, ליד הרגליים של הבבא סאלי, הגבאי לא יראה אותך, תשכב למטה, לא יראו אותך. שים לב, הרב בבא סאלי עטף את הבקבוק ערק עם מגבת לבנה, ושים לב שהוא לא החליף את הבקבוק. רבותיי, זה ראה אחד בעיניים שלו. שים לב, הוא מחזיק את הבקבוק, מוזג, רבותיי, כמה יש בקבוק ערק? 750 cc, הוא מזג אולי 1,000 כוסות. 1,000, 2,000, 5,000, כל האנשים עברו. ואמר לי, היהודי הזה, ישבתי ליד הרגליים שלו, אני מסתכל, מוזג, זה היה רבנו הבבא סאלי. הוא עטף את זה עם מגבת, אנשים לא שמו לב, כי כולם עברו. אבל זה אמר לי הרב המויאל, הייתי, רבי פנחס, ראיתי בעיניים שלי, המקבוק לא נגמר, מזג, ועל זה נאמר, רבותיי הנכבדים, גדולים צדיקים במיתתם יותר מבחייהם. הרב בבא סאלי, רק כשמזכירים את השם שלו, זה מעורר ישועה. זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל. היה מלאך אלוקים, היה מלומד בניסים שלא כדרך הטבע. ראינו בארץ בנתיבות, אני לא יכול להעריך, אבל ראינו ניסים וישועות, ובעזרת השם, אני בטוח שהמים הקדושים האלה, כל אחד יביא ברכה לביתו, המים בבית יביאו ברכה, יביאו שפע, יביאו ישועות,
וכל מי שמסייע למצווה, מצווה גוררת מצווה, זכות המצווה, וזכות מרן רבי ישראל אבו חצירא, קדוש אלוקים המלובן המלומד בניסים, מלאך אלוקים זכותו תגן עלינו ועליכם, למשתתפים במצווה, יסייע בסייעתא דשמיא, בבריאות הגוף, אלה שצריכים לפקד בזרע שקיימה, יתברכו בזרע שקיימה, אלה שצריכים רפואות, ישועות, פרנסה ברווח, שלום בית, סייעתא דשמיא, בכל אשר תפנו, תשכילו ותצליחו ותעשו. זכות המצווה תגן עליכם, מרבה מצווה, מרבה צדקה, מרבה חיים, מרבה צדקה, מרבה שלום, תתברכו כולם בשנים טובות, חיים, ברכה ושלום, וחג כשר ושמח לכולכם ולכל עם בית ישראל, ונזכה בעזרת השם בקרוב לגאולה שלמה ולאכול מן הזבחים והפסחים במהרה בימינו.